לפי בריבית, עכשיו. אריק, מה התוכנית? תוכנית. אתם רואים את זה? אבם כלשהו עם נקודה אדומה. את זה הולכת לאכול שירים. זה קטלני, זה רעיל. ירמלי, מה זה מסתדר? זה לא מקובל לארץ. אחרי, זה נהיה לי מהמנה חמה. כן, שם, מה חמה? Open up! תקשיבו, אתם שומעים אותי? No! FBI, מודפאקה! איך שהתפתח פה? ביץ'. אינדיד, מודפאקה. נו! אז היא לא הייתה מקוונת ככה. לא מעניין, תכי רגע. היא לא הייתה מקוונת. רוצים לדבר? בואו, סוס, תביאו אותי, לא? מצחייה, אה? אני לא שגע. תקשיבו, באמת שכאילו יש... טוב, אז בואו נתפייס. בואו נתפייס. בואו, לא, לא, לא. חיבוקים, אהבות. בסדר. לא, מה? We come in peace. איפה אנחנו נתחבא אולי? אולי אנחנו נתחבא? בוא נסגור עוד מציצה! סתם! אני איתה! מה אכפת לי? מירי, בגדו בה. לא, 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 ל